Kaiser Baz Shalom. My name is Edgar Keret, and I was born in Ramat Gan. I live in Tel Aviv, Israel, and I'm reading from my book, Pipelines. כשיש לך התקף אסתמה, אין לך נשימה. כשאין לך נשימה, קשה לדבר. המשפט שלך חסום על ידי כמות האוויר שאתה מסוגל להוציא מהריאות. זה לא הרבה. משהו בין 3-6 מילים, וזה נותן לך כבוד למילה. אתה עובר בין הרימות המילים שעולות לך בראש, בוחר את הכי חשובות, וגם הן עולות לך. לא כמו אנשים בריאים שמוציאים את כל המילים שהצטברו להם בראש כמו שמוציאים משפה. כשמישהו בזמן התקף אומר, אני אוהב אותך, או אני נורא אוהב אותך, יש הבדל, הבדל של מילה. ומילה זה המון, כי מילה יכולה להיות לשבת, ונטולין, או אפילו אמבולנס.